הייתי צריך שלמשל אמרתי לאיריק פלא שהקצין הוא קפץ אליה, אלוהים מדהים. אני אם לא הייתי צריך מפחד מאיריק, גם אני הייתי קופץ. אבל יש לך עוד לדבר. וואלה, אתה יודע מה? באמת, הייתי יצא מהבית שעה 12 בלילה. עזוב מילא באחת. זה ככה זה. מה קרה? אנחנו מדברים על סקס, איגי, לא על מכוניות, על סקס. הוא רוצה לקפוץ על אחת שהיא יצאה. אם זה באותו רגע, היא אמרה לי שהפתיע. הנה האוטו שלי, איפה האוטו שלי? איזה האוטו שלי, מה זה ימשיך את חבל לך על הזמן? אז אין, אף קנדי לא בא, לא אומר מה פתאום אתם זה, שום דבר, חבל לך על הזמן. כי זה הרגל של שנים. בוא, גידי מצלק אותנו, זה עולה ליוטיוב היום, חבל לך על הזמן. עבר לך את הידית עכשיו. זה לא היה לי ככה בגלל זה, כן, כנראה. ידי, ואתה תגיד לי שאתה בבית בהרצליה? עכשיו זה לשפוס. כן. עושה אותם הדברים תמיד, אבל... יפה לך, טוב לך, אתה... אוטו מהמם. תראה, אפילו בשביל לפרק את המסגרת של הפלס, יש לו פה טיק-טק. שנייה, איפה מסירים? תבואי את... עכשיו אצלם מרגיש כמו מאוד במדרג. זה לא רואה, חצי קבינה. לא רגיל. לא הדריכו את זה, חצי קבינה, יש לו גל מפתח. קרובת של שנה. מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא אמר שהם שווים 200 שקל. באמת! אבל זה שהם מסיימים הוא לא מדבר. חובת ההוכחה. מנוף, המינוס הוא גדול, זה לא... הרסת לי את המנעול, הרסת לי את זה, ושברת לי.
לא, 11 אנשים. שם 11. אין צורך אדוני. יצא נוכחות. יש לו אוטו של מאפיונרים, אז למה שלא? מה זה הפיאט הזה? מה זה הפיאט האדומה? מה זה הפיאט הזה? מה זה הפיאט האדומה? מה זה הפיאט האדומה? זה מזכיר לי, אתה זוכר את התקופה שפתאום הנהגי אגד פתוחים לנסוע עם העניבות וכל זה? אז אנחנו עובדים בתל אביב חבר שלי, אפשר למות מהעיצוב שלהם, למות. פשוט למות. תראה איזה קו של אוטו, תסתכל. תראה את הבליטה של האחורה שלו. תראה את השייפ הזה, תסתכל. כן, תשמע, אין להם מתחרים, לא יעזור. מה זה מנוע של האוטו? כמה עולה בחורה? 4 צילינדרים, לא? זה סולק קטנה יש לו. איזה בודק? פה זה כחול, יוסי, ראית יוסי? יש כזה באדום, יש לי. אבל כזה באדום זה יותר יפה, לא? תראה את הזה, זה הבוסטר, לא? יש מזגן? למה לא? הנה, אצלים, הכל, האדמה, מינוס זה, חשבתי לבוא, אני חושב קצת יותר.